אוקיי כולם, זו הודעה קצרה של איזה 10 שניות, אפילו דקה נראה לי. הסרטון הבא שיעלה זה יעלה כשיהיה לי פה כבר מק. Really, nigga? כלומר זה... אני מסכין פה מק מהטורנט, מהיוטורנט, כן. What the fuck? אני רואה פה קובץ התקנה של מק, כלומר זה לא כמו התקנת הווינדוס, זו תקנה הרבה יותר פשוטה. שנייה, אני חוזר. אוקיי, חזרתי בהמשך ההודעה. אז קיצר, כאשר זה יתקן לי, כבר יהיה לי הקר מק. אני כאילו נראה לכם אפילו. אני אפתח פה דיסק של מקינטוש. ופשוט זהו. אני אעבור לבוט. אני אבחר נירש. וזהו. יהיה לי מק לכל דבר, הקבצים פה לא ימחקו לי כמובן. אין לך מה לדאוג. הסרטון הזה יעלה. לייק, סובסקרייב, ויאללה ביי.